אמא, תראי. אמא, זה התגלגל. ליסה, איך את רוצה לקרוא לו? רן אמר, הוא בצבע לבן. לא, זה בש. בש. אני לא יודעת. בש קוראים לו. בוא, זה, פארי. רוקי, לא פה. לא, שפארי יבוא. ג'ינג'י. ג'ינג'י. פורי. הוא דומה להם. בואי פורי. פורית. בואי. פורית. ג'ינג'י. בוא, פארי. פארי חמוד. חמוד פארי. ושרה. בוא פארי. אבל תראה, הוא שמח. מה? אמא, תגידי לי, איפה? תקשיבי לי רגע. אם את לא תרסני את הפוסט שלך, אני לא נשמע. לא, אני לא חייבת. אתם יכולים לשתוק, אני מצלם. כל זה ישמעו ביוטיוב. לא, זהו. אז תמחק את הצוות. לא, אני לא אמחק שום דבר. תראה. מיצי, בואי. מיצי. בואי, אתם יודעים שנגמר האוכל? מחכים למשיח שיביא לנו אוכל. איפה ג'ינג'י? ג'ינג'י למטה. אבל הוא היה פה. מה? אבל תראה, הוא בא לבד. הוא בטח יבוא, למה שלא? הוא רוצה שיעטפו אותו. ואיפה פורי? פורי, הולך לחדר שלך. ג'ינג'י. ג'ינג'י, בוא. די. אני לא, בהתחלה לא. מה קורה? מה יהיה עם העיניים שלך? נו. תשים לו טיפות. שמתי לו משחה. טיפות. למה אין לי מספיק מקום לסרטונים? בדרך כלל. וואו, אני צריך למחוק.